בסדר. שלום, בוא תציג את עצמך בפני הצופים שלנו. קוראים לי איציק. מי? מירושלים. אוקיי. בוא ספר לנו כיצד חווית את התהליך החיתוב. התהליך החיתוב היה מצוין. הצלחתי להוריד הרבה משקל ואחוזי שומן, והרבה אנשים העירו לי איך הצלחתי בזמן כל כך קצר להוריד את כל האחוזי שומן. אוקיי, בעיקר במותניים ובזה? בעיקר בבטן ובמותניים, כן. אולי אתם רואים עליך באמת. מה דעתך באמת על דוקטור קובי עזרא? לדעתי מצוין, והייתי ממליץ לכל אחד, אפילו ששואלים אותי, מי שרוצה לעזוד וזה, הייתי ממליץ על דוקטור קובי עזרא. אולי תודה רבה, ואתה מרגיש שינויים במכנסיים, בזה? בטח, במכנסיים מרגיש הרבה גדול עליי, המידות, אני אוהבתי לפחות כמעט שתי מידות. וואו, אוקיי. במכנסיים, עוד יותר בקטע של המכנסיים, אני אמרתי יותר. ואתה רואה את החיתורים בגוף? כן, בטח, בכתפיים, בידיים, במיוחד בבטן, בכל אני רואה. מילות סיכום? מאוד נהניתי וממליץ לכל מי שרוצה להגיע לדוקטור קובי עזרא. מעולה, תודה רבה. זה יאללה.